מלמדים אותנו רבותינו שזה היסוד הגדול, שאתה יכול למשוך את זה לכל כיוון. למה הכוונה? גמרת ארוחת בוקר, ברוך השם, ארוחת בוקר אתה אוכל, מצווה לאכול, חייבים לאכול ארוחת בוקר. מה ארוחת בוקר? אתה אדם בריא, ברוך השם, נטלת ידיים, אכלת שתי פרוסות לחם, וברוך השם גם חביתה אכלת, וגם סלט אכלת, וגם ברוך השם גבינה, וגמרת בכוס קפה, וברוך השם הכל בסדר גמור. גמרת, עד שמונה התחלת בשמונה, שמונה ועשרה גמרת לאכול, שמונה וחצי 20 דקות ברכת המזון, ואחרי זה בשמונה וחצי אתה הולך לכולל, ואתה מגיע לכולל ברוך השם ומתחיל ללמוד. יופי. עכשיו, מתי צהריים? צהריים, מתי אתה אוכל? אם אכלת בשמונה, מתי צהריים? בשתיים, אתה בא הביתה, 1:30 נגמר הכולל, מנחה ב1:15, 1:30 נגמר, אתה בא הביתה, 2 ארוחת צהריים, יופי. אבל ישנם מקומות שיש מה שנקרא, יש אנשים שדואגים לנשמות, אתם מכירים את זה? יש אנשים שכל 5 דקות אוכלים משהו. יש מקומות שאתה נמצא מושר שיעור, ואתה רואה אנשים במפורת יוסף אוכלים כל 5 דקות. מזל בת פורטונה, אברהם בן יחזקאל, כל רגע אחד מביא לך ביסקוויטים, אחד ואפלים, אחד בייגלה, אחד מביא לך פופקורן, ואתה רואה את האנשים, תוך כדי השיעור, עושים לך אימונים על חזקאל בן אברהם, הוא נכנס. ברוך השם, מכניסים את הנשמות במפורת יוסף על האמצע, תוך כדי השיעור, אחד בייגלה, אחד במבה, אחד ביסלי, ברוך השם, עכשיו אחרי זה פסח, מביא לך בורקס שלם, לא רק סומסום. ואתה רואה במפורת יוסף, כל רבע שעה, כמו פגים, אוכלים כל 5 דקות, אוכלים, זה ברכה, תעשה ברכות. זה דבר טוב מאוד. אמרתי פעם אחת באיזה בית כנסת אחד, שם מביאים כל 5 דקות משהו. אמרתם, אתם רוצים לשמות? יש לי דבר הרבה יותר זול, הרבה יותר נעים, הרבה יותר טעים. למה זה צריך לעבור דרך הפה ולא דרך האף? אמרו לי, מה, זונדה? אמרתי, לא, למה זונדה? בורא מיני בסמים, עצה בסמים, עשווה בסמים, תעבירו 3 סוגים, יריחו. יריחו. זה נחמה בת פורטנה, זה חזקאל בן חזרם. כל ריח אחד יהיה נשמה של מישהו אחר. למה זה חייב לעבוד דרך הפה הברכות? לא יכול לעבוד דרך האף הברכות. גם לא מחלות ולא שום דבר. בשביל מה אתה צריך את זה? נו, אבל יש כאלה שכל הזמן רוצים לזכות אותך. אם אתה לא צריך את האכילה הזאת, זה לקיחת הנוגה לתומה. זה לקיחת הנוגה לתומה. אתה צריך את האכילה הזאת, זה לקיחת הנוגה לקדושה. זה מה שצריך. השאלה זה כבר תלוי בך. אם אתה מרגיש שאתה צריך את זה, כגון, קמת אני יודע מהשינה, אתה מרגיש עייף, אתה הולך לתת שיעור, אין לך כוח, אז מה? אז יש תמר, אתה רוצה תמר, אתה לוקח 2 תמרים, מברך עליהם בורא פרי העץ, מקבל אנרגיה בגוף, אוכל את התמרים האלה, מג'הול, אתה אוכל אותו, ברוך השם המחיה, נכנס, מה עשית? אותו דבר, לקחת את האכילה הזאת, בשביל מה? לקדושה. אבל מה, אתה קמת מהשינה, אתה ברוך השם עייף, אומר, או, יש ביסלי! אחרי פסח, נתחן אחרי פסח, נופן ברוך השם, אוכל ביסלי אחד, יש אחד בטעם בצל, אחד בטעם פיצה, אחד בטעם ברביקיו, וצריך ברוך השם לנסות את 3 במפורת יוסף תחת אותו ברכה, כי השאלה כמה זה על המחיה, ב3 זה בטוח על המחיה לכל הדעות. מה זה האכילה הזאת? שמה אתה צריך את זה? מה זה בשמה אתה צריך? אין זה שום תועלת. אז מה, לקחת את הנוגה, אכילה שהיא קשרה למהדרין, בהכשר הכי טוב, הכי טעים, הכל בסדר, גם נמכר לגוי כהלכתו, או נעשה אחרי פסח, הכל בסדר גמור. מה האכילה הזאת? סתם אכילה לשם אכילה, פרסריי לשם פרסריי. לקיחת הנוגה לטומאה, זה הכוונה. רבותיי, הרב שטיימן זכר צדיק לברכה, שהלך מאיתנו לפני 1.5 שנים. הרב שטיימן מעולם לא אכל עוגה. 104 שנים, לא עוגה ולא קיגל. לא עוגה ולא קיגל. בירך מזונות, אכל כל יום דייסה, אבל לא אכל עוגה. ונכד שלו שאל אותו, סבא, בחיים שלך לא אכלת עוגה? אני לא זוכר, כנראה שלא אכלתי עוגה. נו, מה השקט הזה? זה דממה כאילו שאתם באמת לא אוכלים עוגות. אתם מושגים לאכול דבר כזה? אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. אמר לי הנכד שלו היום, הסבא אמר לי, שלוישו אובו יש נזיקין, הקמח, השמן והסוכר, וכולו איתנו בעוגות. ככה אמר לי הסבא שלי. נו, רבותיי, יש לכם מושגים, 104 שנים, מה הבן אדם הכניס לפה? מה אתה אמר? רבה, עכשיו יש בורקס, נתחן אחרי פסח. לא תאכל איזה משולש אחד עם גבינה טרי, מה קרה? אחד הזה על המחיה עם הקפה של הערב, מה קרה? לא דיברתי על עוגה באורך של קילומטר שאתה מיישר אותה עד שהיא נגמרת. לא, דיברתי משולש אחד, משולש ברמודה אחד, קטן כזה.
מה קרה? איזה מזונות נראה אם המחירה הייתה כדין, אם יש איזה טעם של גוי או לא, תן משהו. שום דבר לא. לא נוגע באוגות, אין מן דחר שווה. אתה רעב? תול ידיים, תאכל לחם. אתה לא רעב, אז בשביל מה אתה מחרצץ את זה? זה לקיחת הנוגה לטומאה. זה אפשר. האכילה בלי שום תועלת, אין לזה שום מעמד. שמה? אותו דבר, רבותיי. יש אחד אמר לי, הוא אוכל כל יום שניצלים קדושים. כך הוא אמר לי. שניצלים קדושים? אמר, כן, קדושים. מה הם קדושים, הוא אומר. השניצל שאני אוכל בערב, הוא אומר, בבוקר היה בברית, בתחי צהריים היה פדיון הבן, בערב בחתונה, ושם זה קדוש, קדוש, קדוש. זה התקדש בשלוש קדושות, ברוך השם, הוא אוכל אותם בערב בסייעתא דשמיא, קיים בזה קדוש, קדוש, קדוש.